טבלה מעניינת שמראה על מה שהם היו אומרים את הקשר הזוק בין סוריה לרוסיה עם הריגת הטייסים הטורקים. כמובן הרון מראה על קשר עמוק בין הזו ופילי פלאים שבשטח קטן ממש בפרק אחד בספר שמות למדלת ממש כמה פסוקים, שישה פסוקים, אתם מוצאים את רוסיה, מופיע פה רוסיה, הסמר של רוסיה היא הסמר של סוריה שמופיע פה, ומעניין שהמילה ברית, כלומר מופיע פה שזה הברית ביניהם כנראה, ומעניין שגם איראן נמצאת פה, והשנה הזאת תשע"ג, כנראה שהטבלה מלמדת על מצב שיהיה לנו השנה, כנראה שיביא גם כנראה מתיחות בעולם עם האומות האלה, וידוע שאחד הדברים שמצילים את ישראל זה שיש סכסוכים בין אומות, ואז קצת שוכחים את ישראל. כן, יש לנו פה סוריה, כפי שאמרנו, רוסיה, איראן, ברית ביניהם, השנה הזאת. נו, ככה הקדוש ברוך הוא קצת עוזר לישראל, שיהיו בעיות בחוץ ולא הכל יתרכז בהם.